טוב, נועם צילמתי, נועם, הכל מצולם. מצולם, אם וכולם מוסכם, אני יכולה להגיד את זה למוטי. תדאג. אני יודע. צירפת אותו איתה. מה? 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 מי הזמין? לא, זה... טוב. יש לו את ויגי אמרת. או, פתאום פשוט ויגי מצטרפת. אומייגאד. מבטיח לך, ויגי מצטרפת, אני מביא לה את כל הבית שלי. טוב, תצטרף אליו. מה? לא בא לי. מה? נועם, תכנס אליו, נועם. יש לו... הוא באמת בלייב? הוא הזמין את ויגי, אחי. אם הוא עכשיו אמר לשגר את זה? תכנס אליו. מה זה לא מחובר? אז מה הוא עושה? למה? אחי, על אלקטריקס בדרום אתה מביא את כל הקומה הראשונה, על מה אתה מדבר? כל הבייס. שלח לו, ניכנס. תכנס, אני אנוע איתך. נועם, זה בטעות הוציא אותי. אתה איתו? תאשר לי. לא יודע, פשוט הוציא אותי, לא יודע מה זה. באג.
תחזיר את הבבים למקום. זה בבים של הכלוב, זה יאבד, זה יארס. שים אותם במקום. מה? למה אתה יוצא ממנו? מה קרה? נכנסתי. מה הוא אמר? אני מסביר לך שזה לא יכול ליפול. אני מזמין לך. אין בעיה, הוביל לא... אתה, אני שלחתי לך בקשה. מה אמרת? מי זה? הוא שלח לי בקשה בתור תשארתי. מי זה? מי זה אבל? יש לך את ויגי? נועם, אתה יודע איזה טרייד אנחנו הולכים להציע לו? תביא לו את כל החומר השנייה שלך, יש לך שם את כל ה-6-7 בעולם. אבל נראה לי שלישית זה לא שווה. אני אביא לו את השימפנזיני, אני אביא לך את השימפנזיני שלי, תעשי איתו טוב. כן, כן, הכל בסדר. אנחנו ביחד, נועם. לא, אני אעזר לך לעלות, אבל לא נראה לי שאנחנו כל כך בטוב. בחינם? רק אם הוא מצרף את ויגי, אחי. לא, בסדר, הבנתי שהיא לא מחוברת, הכל בסדר. למה ראיתי מישהו הופך לשיסים? אומייגאד, נועם! הולי שיט! אני פיליתי את הצלחת שלי. מה? וואי, תקשיב. אחד מהבייסים... אני הולך לעשות כאן, אני אעשה של שירה? אחד... וואו. מה זה, אחי? או! יש לו שנקלית על בולבולית, או! יורד לי דמעות, נועם. טוב, בא לך טרייד? חכה, נועם. יש לי בקומה השלישית שימפנזיני. נועם, בא לי לבכות. נועם, אני בוכה, נועם. לא, נועם. יורד לי דמעות. כן. אנחנו ביחד. לך תבדוק בבייס שלי מה אתה רוצה עוד. נועם! למה יש כאן שיסיני בוסיני? מה זה השיסיני בוסיני הזה? שניקלית בלבלית, מה הוא אמר? אתה רוצה טרייד על שתי... אליי פחות מדבר.
בא לי על השנקליטון בולבוליטו. רוצה על השנקליטון בולבוליטו? נועם, מה עשו כל זה אחד מהנגרים בעולם? תעשה סרטון ליוטיוב. לא. לא, אל תגזים. תעשה סרטון די, אורי. אבל אתה עושה סרטון ליוטיוב? לא, אורי. יש משהו שמעניין אותך לדרקון? בא לך משהו לדרקון? נועם, יש כאן משהו מוזר. למה יש כאן את השיסיני הזה? פה. פה. מה זה עושה? לא יודע. זה של אדמינים? אתה אדמין? אני גם אשמח, בבקשה. נעמי. אני רואה. אמא, תסתכל. הלו? לא, אני לא רואה טלוויזיה, אני רואה באייפד. שומעים אותו? הלו? בוא'נה, גיא, איך צרחת עליו, הלו? גיא, הלו? איך צרחת? תגיד, אתה מפגר, למה צרחת? תקשיב, אני יכולה לעשות איתך טרייד? אפשר לעשות איתך טרייד? על השתי שמלזיני שלי? נועם, תעשה איתו טרייד על הבית. נועם, הוא 9 קוורטיליון. נועם, תעשה איתו את הטרייד על האחים. נועם, תעשה איתו על האחים, על אולי שתי כתופת או כתופת אחד, ועל שנקליטון בולבוליטו. נועם, אני אראה לך כמה אחוזים זה לקבל שנקליטון בולבוליטו. נועם, זה 1.5% לקבל שנקליטון בולבוליטו. בדיוק את יודעת מה זה. בא לי לגרנדה, אבל אין לי כלום דבר כאילו שווה בבית של לגרנדה. אמא, למה זה מטפזיני גוזילי? נועם, אם ויגי תיכנס. ויגי יכולה פשוט להיכנס. מה זה? ערוצי? מה? לא, זה פחד שנקנו. מתי? הוא יצא מהשו. תראה, יש עוד נקודה, גיא. איפה? חדשה. איפה? איפה אמא? מה? מתחת לחשמל. ביי.